שלום, אני אתי לנדור, אני ציירת ואומנית רב-תחומית, מציירת כאן בבית אליאנס, שהיא קהילה יוצרת לאומנים, זה בית לאומנים. נולדתי במאה שערים, והציורים שלי עוסקים באווירה היהודית החרדית שיוצאת מתוך העולם הדתי. אני מתעסקת המון ברומנטיקה החרדית והמפגשים מיד המחיצה, וגם כמובן ציורי אווירה של ירושלים שבה נולדתי. אני כאן בסטודיו, אפשר לבוא, להתרשם ולראות, וגם להזמין ציורים לפי טעם, להתראות.